שלום, אני יסמין אבן, אני משוררת ומלחינה. הפעם אני אקריא לכם קטע ממחזה שבעצם גרם לי לאהוב תיאטרון, הלילה ה-12 של ויליאם שייקספיר, כאן בתרגום של שאול צ'רניחובסקי. הדוכס, עם הזמרה, מזון לאהבה, נא נגנו לי, תנו לי בשפע, עד שתחלה התאווה ותמות. שוב, שוב אותו ניגון, הלך ומת. כי באוזניי נגע כרוח נגב, מתוק חולף על ערוגת סגלות, גונב ריחות ומחזירם, די, רב לי, איננה ערבה כי היא אותה קודם. מה הרעת? אהבה, רעננה, כוללת את הכל בגודלך תוכחי, קיים הזה, דבר בו לא ייפול. בלתי אם ברגע זה אבד מחירו, ויהי אשר יהיה גדול, כביר. כל כך מלאה היא דמיונות, שיש לומר, אינה אלא דמיון בלבד. האדוני יצא לצוד, את מי? את הצביעה. כן, את העדינה בצביעותיי. אוי, בו ביום ראיתי את אוליביה, אמרתי, האוויר נטהר בהבלה. וברגע זה אני לצבי הפכתי, תאוותיי כך זרים ככלבים מאז דולקות אותי. מה היא אומרת? יסלח לי אדוני, לא ראיתיה. אך אמתה היא השיבה לי כך, שמי על גם הם לא הראו את פניה. מבלי צעיף, שנים, עוד שבע. אך כנזירה בפני הלא תלך, יום יום סביב חדרה תרטיב היא פעם, במיץ מכאיב עיניים, כדי לשמור על אהבה מתה. אל אך, והיא משמרת לה תמיד רעננה. הו! היא שיש לה לב כך רק לגמול האהבה למי שאינו אל האח. איך תאהב בגבור חצץ הפז על כל שאר התאוות שבא מכבר. ביות מוחה, ליבה, כבדה. כל אל כיסאות מלכות ועיקר מעלותיה. מעון וזבול אח לאחד, למלך. צאו ראו בערוגות מתוקות. נועם חלום אהבה בצל סוכות. סוף התמונה.